אה? מה הבנת? תסביר. את רוצה להגיד משהו? מה הבנת? חשבתי שאני בדיוק מקבל את מה שאני רוצה, מתחת. יפה, אבל איפה הבעיה? כדי שאני רוצה להיעלם? לא. אתה מקבל את מה שאתה רוצה. כי אתה גם רוצה להישאר פה וגם רוצה להיעלם. אתה רוצה להיעלם בגלל החסרונות, רוצה להישאר פה בגלל היתרונות. אתה מאוהב במקום בגלל היתרונות, שונא את המקום בגלל החסרונות. יפה. אז אתה מקבל את מה שאתה רוצה, אתה גם פה וגם לא פה. אבל בגלל שאתה לא רוצה משהו אחד עד הסוף, לכן אתה סובל משני הצדדים. אם היית אומר, אני רק רוצה להיות פה, טוב מאוד. רק לא רוצה להיות פה, תעבור. אתה אומר, לא, לא, אני לא רוצה לא פה ולא פה. אני רוצה סלט. זאת אומרת, שאני רוצה את המיקס, אני בבעיה. זה הסיבה שבגללה אתה פה. אם היית אומר, תראה, אני לא אכפת לי משום דבר בעולם, לא רוצה כלום, לא טוב, לא רע, לא רוצה כלום. איך שאתה אומר את זה, הכל יסתדר לך. אם בן אדם מגיע למקום בתוכו, שאומר, תקשיב, אני מבחינתי לא רוצה שום דבר בעולם, לא מעניין אותי יותר. אבל איך אני יכול לדבר? אמרתי שאתה יכול. אמרתי, אם אתה יכול, אם, מילה אם. מילה אם היא מילת המפתח. אם. עכשיו, אם בן אדם מגיע למצב שאומר, תראה, העולם הזה, אין לי ממנו שום ציפיות. לא רוצה להיות בריא, לא רוצה להיות עשיר, לא רוצה זה, לא רוצה כלום. לא רוצה שום דבר בשום נושא. איך שאתה אומר את זה? מה שקורה? הוא קשקש, הוא אני בטוח שהוא היה קרוב. הוא לא היה, לא, הוא לא ויתר על הטוב. לא, הוא לא היה קרוב, זה... כולם היו קרובים, עזוב, אין לזה משהו. זה היה לך נקודה שרצית למות. לא, כי הוא לא רצה את הרע. אבל תמיד היה גם בלב את ה... הלוואי שיקרה משהו טוב. זה יחסית קרוב. כאילו, הלוואי ויקרה משהו, כאילו שאני... הלוואי ופתאום יבוא איזה מלאך. מה שאני מתכוון, כאילו, הבאפלים ועוד כל מיני, הרבה דברים, הוא מתברן, פחות זה לא נכון, זה לא נכון, אתה לא מבין את הנקודה. למה, אבל הוא צודק. אני אסביר. דברים גדולים לא עניינו אותי. אני אסביר למה אתה לא מבין. הייתי... אני אסביר. אתה מבין את הדבר הכי קטן. אתה לא מקשיב, אני אסביר למה אתה לא מבין את הנקודה. יש בן אדם שכל כך רע לו, שהוא אומר, כבר שום דבר בחיים לא מעניין אותי. אבל זה אומר שלא מספיק רע לו, כי אתה לא מבין מה זה נקרא רע לו. רע לו, זה לא שהוא לא רוצה את הטוב, כי מאוד רע לו מדבר אחר, שמבחינתו גם הטוב זה רע. לא, זה מי הגיע לזה? אני מבין את זה. כן, לא, לא, לא. יש בן אדם שכל כך רע לו, שהוא מרק תן לי להיעלם מפה, אני לא רוצה את הטוב. אז אם הייתי אומר לו, תגיד... אני חושב שאני לא חושב את זה. שאני לא רציתי כלום. לא רוצה כלום. תקשיב. אבל לא יודע, זה לא היה 100%. זה לא היה 100%. זה היה 100% להירמים. אתם לא מקשיבים בכלל. אני מסביר עוד פעם. אתה לא מקשיב, אני מסביר עוד פעם. אני מקשיב. תתרכז, מה אתה צריך לעשות? כלום, תקשיב. כי אם הוא מתרכז בלהתרכז, אז הוא לא מצליח להתרכז. אז אתה עושה כלום, אז תהיה מרוכז. אסביר עוד פעם. יש בן אדם שכל כך רע לו במקום עבודה, שהוא אומר, אני לא רוצה את המשכורת, לא רוצה את התנאים, לא רוצה את זה, עכשיו תופס רגליים ובורח, בסדר? אבל זה לא שהעבודה, אבל זה לא שהמקום עבודה רע לו. העבודה רע לו, והרע כל כך גדול, שהוא כבר לא מסוגל ליהנות מהטוב. אבל אם הייתי אומר לו, תגיד לי, אני יכול לסגור לך דיל. את הרע אני לוקח, אני אתך רק את הטוב. תן לי. אז זה לא שבאמת, אבל אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מצב שאתה אומר, שהוא אומר לך, גם אם אתה נותן לי לא לעשות כלום בעבודה, ואתה נותן לי את המשכורת, גם את זה אני לא רוצה. לא רק שאני לא רוצה את הרע, זה ברור שאני לא רוצה. גם הטוב שלך הוא רע לי כמו הרע. זה משהו אחר. וזה לא קשור לכמה דיכאון היית בחיים. כי זה מדובר... גם, אני אסביר לך גם למה, אפשר גם להשחיק? לא. באופן יחסי זה כן, דוחף אותו יותר. נכון, כמובן, אני מה שאתה מדבר, שגם אפילו את הטוב אתה לא רוצה, לא רוצה לשמוע על שום דבר, כלום, זהו, גמרנו לזה. אבל עדיין... לא, השאלה היא למה? השאלה היא למה? לא, אני לא מסכים. אם היה 100%, אז יגיע ל-50%. אני לא מסכים איתך. מסביר לך למה. יש בן אדם שלא רוצה לשמוע על הטוב מרוב זה שרע לו. אבל יש בן אדם שלא רוצה לשמוע על הטוב, כי הוא חושב שהטוב עצמו הוא רע. הוא אומר, גם אם לא רע לי, אני לא רוצה את הטוב הזה. אני מבין. לא כי רע לי, כי זה לא טוב לי בכלל. אני מבין מה שאתה אומר. ועדיין אני חושב שזה מקום, המקום הכואב שהוא היה בו, היה יותר קרוב מהמקום שהוא סבבה לו. עכשיו תסביר לנו אותי רחוק. כן. אני אסביר לך למה. כי אם עכשיו לא רע לי, וטוב לי, אז אני מבין שאם יש, אם כאילו יש דבר שאני רוצה והוא טוב לי, אני מבין שזה גם רע לי. אבל אני לא מרגיש את זה. כי נגיד סתם דוגמה, לא יודע מה, אני של הזוג, אני יש לי כסף, יש לי אוטו, אני עובד, לא יודע מה. טוב לי, למה שאני רע? איזה אני סובל פה? תקשיב,
תסביר עכשיו אתה למה במצב שלו הוא היה יותר רחוק מלהבין. זהו, זה... נו מה, אתה לא יודע? אמרתי לך פעם, אתה לא אומר רק שאתה לא מבין את שני הצדדים, נכון? אז אני אסביר את הצד ההפוך. בן אדם שלא מספיק רע לו, הוא גם לא מספיק חושב שהטוב הוא טוב. הוא היה לו כל כך רע, שמבחינת... עכשיו, זה לא שהוא לא רצה את הטוב, הוא רק חשב שהוא לא יכול לקבל אותו, לכן הוא אמר, אני רוצה להיעלם. אבל מבחינתו, בגלל שהיה לו כל כך רע, זאת אומרת שההיפוך היה לו גם מאוד טוב. איך היה לי טוב? ההיפוך האפשרי, לא. נסביר לכם. היה יכול להיות טוב. איך הגעת את זה? אני אסביר לכם, חברים, תקשיבו עוד פעם, אנחנו מביאים מצב. עכשיו אני נמצא לעשות גם מצב רע, שוכב על פה על השפה, לא יכול להרים את הראש מהשפה. איך אתה רואה? תן לי להסביר שם. וגם טוב לי שם. תן לי להסביר, ואתה לא הבנת. אנחנו רגע, כל כול, היה יכול להסתדר את זה. חברים, אחד אחד. אני אמרתי, אני אמרתי שזה קירה לו. זה כל כך רע שיש גם כל כך טוב לעומת זה. תסבירי את זה. מה, אחרי... רגע! זה סדר מי. זה סער, כמו שאתה אומר, שוכב... את מסבירה לי. זה כל כך רע, שאם זה כל כך רע, אז יש בדיוק את ההפך של זה. בגלל שכל כך רע, אז יש בו מודעות שיכול להיות כל כך טוב. לא חושבים על זה באותו רגע, אבל חושבים כל כך רע, אבל בפנים יודעים שיכול להיות כל כך טוב, שהחוויה היא כל כך רע, שאין אותה כרגע. נסביר את זה עוד פעם. תתרכזו, נסביר את זה עוד פעם. תתרכזו, נסביר את זה עוד פעם. אמרנו, בן אדם נשאר פה כי הוא רוצה את הטוב שיש פה. והוא לא רוצה, והוא נדחף החוצה בגלל הרע שיש פה. זה הסברנו בהתחלה. עכשיו, מה אמרנו? אמרנו, בן אדם שמגיע למצב שכל כך רע לו, שהוא אומר, עזוב, אני כבר לא רוצה את הטוב. דוגמה. נגיד, הוא כל כך נשרף באש, נגיד ששופים אותו באש, הוא אומר, כל כך רע לי בגלל שנשרף באש, אני כבר לא רוצה כלום, לא רוצה שום דבר. יפה. עכשיו, מצד אחד, מצד אחד, לכאורה, אז לכאורה, היה לו כל כך רע, שזה גרם ליתרונות של העולם להצטמצם בפניו. זאת אומרת, קודם היה מלא יתרונות. שהוא אמר, איזה יתרונות, איזה יתרונות. עכשיו הוא כל כך רע לו, שהיתרונות כבר דאחו. אז הוא כאילו יותר קרוב לברוח החוצה. אבל יש לזה גם את ההיפוך. למה ההיפוך? כי היה לו כל כך רע ממשהו מסוים. זאת אומרת שההיפוך של המשהו הוא שיא הטוב. אם כשאתה נשרף באש זה שיא הרע, כל כך רע שאתה כבר לא רוצה שום דבר, אבל יש משהו שאתה ממש רוצה אותו. לא נשרף באש, את ההיפוך. נכון? אז זאת אומרת, תראה. יש מצב שבן אדם... כן, זה נכון משהו, ברור. אני יודע, זה תמיד נכון. יש מצב שבן אדם לא רוצה שום דבר, כי הכל רע לו באותו מידה ממש. אם הוא נשרף, הוא ממש לא רוצה את זה. הוא ממש לא רוצה את זה, אבל גם אם הוא לא נשרף, הוא ממש לא רוצה את זה. אז אין שום דבר שמשאיר אותו פה. אבל כשבן אדם ממש רע לו מזה שהוא נשרף, הוא בעצם אומר, אני ממש חושב שלא נשרף זה טוב. אז בגלל שאתה חושב שיכול להיות שלא תישרף, בגלל זה אתה רוצה להישאר פה. כי אתה מבין שזה שרע לך בצורה הספציפית הזאת, זה לא מחויב, זה אפשרי. כאילו כשממש רע לך ממשהו, פירושו שאתה ממש אופטימי. כאילו אתה ממש חושב שהעיכוב שלו יותר טוב. כי אם לא היית אופטימי, אם לא היית כל כך חושב שלהיות בריא זה טוב, לא היית כל כך סובל מזה שאתה חולה. זאת אומרת שאתה לא באמת לא מתאים לך העולם. כי אם לא מתאים לך העולם, למה אתה כל כך סובל מזה שאתה חולה? למה? מה? ואם היית בריא לא? מה? כאילו מה? מה השתנה? אתה הבנת את זה? תסביר. עצם זה שהוא... תסביר את הצד שאתה אמרת קודם, אחר כך תסביר את מה שאני אמרתי, את הצד שלך. עצם זה שרע לו בעצם... מה אמרנו? קודם כל תתחיל בהתחלה. הוא נשאר בגלל היתרונות. אמרתי קודם כל שבגלל שהוא היה רע לו, אבל לא מספיק. אז זה בעצם קירב אותו. זה מה שאני לא אמרת. כן, מה השכל של קירב אותו? למה מהיבט מסוים זה כאילו קירב אותו? כי מצד מסוים, הוא הוריד הרבה רצונות. בוא תתחיל מההגדרה הבסיסית. בן אדם נשאר פה בגלל היתרונות, רוצה לצאת מפה בגלל החסרונות. עכשיו, ביחס לזה, תגיד קירב אותו, הרחיק אותו. תסביר את זה מההתחלה. אוקיי, הוא פחות רע, בוא נגיד, הוא פחות רע... עוד פעם, תתחיל מההתחלה, תסביר קודם כל ביחס למה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים על רעיון שאומר, אתה אומר, קרב אותו, הרחיק אותו ממה?
מהשטף. ולמה? איך זה קשור? אז הסברנו קודם כל את החוקיות. החוקיות אומרת שככל שיש לך פה יותר טוב, אתה רחוק מהשווה, ככל שיש לך פה יותר רע, אתה יותר קרוב לשווה. זה היום כל החוקיות. תסביר את זה. למה? יש את האחד. ככל שהעולם הזה יותר משחד אותך, אז אתה פחות רוצה להקל.